בת 4 שנים, ניגש אליי בן צל גופשטיין, השם ישמרו, מחייב, אברהם, ואמר לי, קדימה, צריך לחזק את העלייה להר, שמה בת המצפת לאזורנו. וזכינו, ברוך השם, להקים כולל שהתפקיד שלו לשנות באופן מהותי ממש את כל המציאות בהר הבית. ואנחנו, כן, צמנו אתמול, אחד הדברים המשמעותיים שצמנו עליו זה על ביטול התמיד. הדבר הכי חזק והכי פועל במציאות זה התמיד. יש המון קורבנות מאוד מאוד חשובים, יש הרבה עבודות מאוד חשובות. אבל הדבר שמציינים אותו, מלבד חורבן הבית באופן כללי, תשמע, זה שהתבטל התמיד. חורבן התמיד הפסיק. וזה בגלל שאין דבר יותר משמעותי ופועל במציאות מהתמדה. התמדה היא משנה את המציאות, כי אפשר לדבר הרבה מרחוק ולרצות שיקרו שינויים, כמו שיש כאלו שאומרים, זה ודאי שהמצב בהר הבית לא בסדר, עד שהמשטרה תסדר את זה, אז שלא יתנו להיכנס, כל מיני טענות כאלו. אבל אין דבר כזה, שום דבר בעולם הזה לא פועל משלט רחוק, רק מתוך המציאות בשטח וקביעת עובדות ויצירה מתמדת. וזכינו ישיבת הר הבית כבר מעל 7 שנים, שהרב אליהו ובר עולה כל בוקר, מדי יום, עוד בזמנים שרק מלמול קטן וכבר קופצים עליך כמו אי אפשר לדמיין, ועלייה בקביעות, בהתמדה, שדורשת טהרה, להיות טהור כל יום, ולעלות, ולהיות בשבע בירושלים, בכניסה. מדהים, באמת מדהים, אנשים שמסרים את הנפש יום עם הדבר הזה. ואני, כאמור, הצטרפתי אחרי מספר שנים, לפני קרוב ל4 שנים, שהתחלנו לעלות ככולל, שבא לדרוש... בא לדרוש במציאות, לא משאלת רחוב, לדרוש במציאות. אנחנו רוצים להיות בהר הבית, לשבת ללמוד תורה כל יום, מהבוקר עד הערב. זה מה שאנחנו מבקשים, זה מה שאנחנו דורשים. אין שום סיבה בעולם שלא יתאפשר לנו. לא מציקים לאף אחד, לא מצערים אף אחד, לא מדליקים שום חבית. בסך הכל, משיבים מטרה ליושנה ועוסקים בתורה בהר המוריה. אומרים חזש, שמנו יוצא תורה לעולם, כי מציון תצא תורה מדבר אדוני מירושלים. אז באמת, אנחנו רואים התקדמות עצומה. זה כל כך משמח, כל כך מרגש. לפעמים, הרב קרויזר כבר עשרות בשנים, היו שנים ש... היה צריך המון המון אורך רוח בשביל להמשיך, המון קושי, המון השפלה, המון כאב. ברוך השם שהיום אנחנו עולים בשמחה, בשירים, בריקודים, ובהר, עם תפילות, תפילת שחרית, תפילת מנחה, שיעורי תורה, ממש באמת שמחה גדולה, עם קשרים טובים עם המשטרה, עם הפיקוד, עם אתמול שמתי לב דבר מעניין, שהיה לנו מפקד הר, ירא שמיים כיפה על הראש, וגם הקצין של המשמרת, וגם השוטר שליווה אותנו, וגם היס"מ. כולם, עכשיו, זה מסמל, כן, שכולם אהובים, כולם עם כיפה ובלי כיפה, אבל אני זוכר שהיינו עולים והיה אך ורק שוטרים שאינם יהודים. וזה לא נראה לי שזה היה במקרה. והקשר היה מאוד מאוד קשה ומאוד לא נעים. ועכשיו יש ממש שינוי מגמה אדיר, מרגש, משמח, שיש לך שוטרים שכל כך רוצים לעזור לך, כל כך הולכים לקראתך, כל כך מסייעים. אגב, אני אציין פה תודה שלא עשיתי, נצל את ההזדמנות ברשותכם למפקד ההר שסיים איתנו עכשיו, שי פוזמטיר,
גם איתו היה איתנו עכשיו שנתיים, וגם היה מאוד קשוב ומאוד השתדל לעזור. ממש כל פעם שאני שוטר בשטח רוצה לקדם, אני מתקשר אליו, צריכים עוד כמה דקות, אסיים חזרה, והדברים, ברוך השם, ממש מסתיים. אז אני רוצה להודות לו מכאן, לברך אותו, שיעשה ויצליח בעזרת השם הרבה. זהו, אנחנו, אני רק אחתום ואומר, אנחנו בתוך ימי מלחמה, מלחמה לא פשוטים, והאויבים שלנו, מתחילת המלחמה, מסמנים שהמלחמה שלהם הוא על מקום המקדש, על הר הבית, על כיפת הסלע. ואנחנו ראינו בשמיני עצרת את הרוע שלהם, את הרשעות הנוראית שלהם. וכשהם מדברים על ירושלים ועל הר הבית, כלומר הם רוצים להשליט